שיעור ב' שלוש יום רביעי פרשת מסור תרשים תג' שיעור ב' בעברית שלושת ימי הגדלה סימן תרשים תג' איתכם עוברים למצב המדבה עד מתחילת השיעור כאשר איתכם מוכנים להתחיל בשיעור הקישור על חמש איתכם עוברים כרגע בשיעור בסיום תקחו את הקו אוקיי טוב אז אנחנו פה ממשיך אם הכות אומר לבית יעקב את הגד לבני ישראל, עוד מהלך בעניין, בפשט, ועוד מהלך בדרוש. קודם, אני רוצה שהם גם ישמעו את זה, אז אני בינתיים קצת אתקדם ברש"י בפנים, את החידושים שגם הם ישמעו. וכבודו רבי נו רבי חיים, כן? רבי עזרא, את השיעור שהוא פספס, יהיה ביוטיוב, זאת השם, בכל הלשון, ואתה יכול לשמוע את זה. כל שום דבר לא הולך לאיבוד. אתם ראיתם, אומר רש"י, לא מסורת היא בידכם. מדור דעה, התביעה הרבה יותר. היום כבר אפשר להגיד, נולד בקיבוץ, תינוק שנשבע, לא יודע מה. אבל זה דור דעה, לכן העונש היה גם יותר חזק, לא ויתרו להם. אתה ראית. חזוניש אומר, אין אפיקורסים היום. כי זה הסתרה, לא רואים. החזוניש פוסק להלכה, אין אפיקורסים היום. אין מורידים ולא מעלין היום. אין מורידים ולא מעלים, אין כזה דבר. זאת אומרת, אי אפשר לדון היום אנשים. שנשבו, אז מה אם כן? אין היום דבר כזה. תינוקות שנשבו, עדיין, מה אם כן? כן? יש מחלוקת אם לא זה נקרא... יש מחלוקת אם תינוק שנשבע זה 100% באופן שכן שומע את זה, ולא הוא לא גר באיזה מקום נדח. אבל אפיקורסים ממש, אומר, אין לזה. אבל אפשר להגיד, עדיין לא שומרים מצוות. כן, זה לא שומרים מצוות, מסכן. עדיין. לא, זה משנה. אם יש היום מורידים ולא מעלים, כל מיני דברים. נפסק, אני שמעתי על הרב אלישיב, הוא היה יקי כזה, מאוד ישר. כן. מאוד, שמעתי מישהו סיפר לי סיפור, הוא יודע מי זה, אפילו אמר לי שמות, אני כבר לא זוכר את השמות. היה איזה מישהו שאורי חזר בתשובה, והאבא שלו היה ממש קיבוצניק, כזה לאחיס כזה, ממש. והוא נפטר. מי נפטר? אבא? אבא. כן. אבא כעס שהוא חזר בתשובה, כמובן, זה לא יהודי ספרדי פשוט שנהנה שהבן שלו לפחות חזר בתשובה. זה לא תמים, ספרדי. והוא, ואז הוא לא בא לשאול לבד, הוא שלח מישהו לשאול את הרב אלישיב מה ההלכות לגבי האבא. כי בהלכות כתוב שלא צריך לשבת שבעה על אחד כזה לפעמים, והשם ישמו. בהלכה היבשה כתוב כך. אם זה רשע שזה צריך לא קדיש ולא שום דבר. לא קדיש. שום דבר. אבל תראה, לא עושים היום ככה. לא, מעניין, מעניין. מה רב אלישיב אמר? מה רב אלישיב אמר? אני אומר מה שכתוב בהלכה היבשה. מה רב אלישיב אמר? אז רב אלישיב שאל, שמר משהו? היינו מוכנו זמן לקיים קצת עושה? ראש ישיבה מגיע ולא נקום? עשה לו ברית? ברית עשו לו, זה לא הוא עשה. טוב, בוא נשמע מה שרב אלישיב, אחרי זה נשמע מה שאתה אומר. מה רב אלישיב אמר? מישהו היה אחד, שמעתי את השם, אני יכול לברר את השם בדיוק מזה. זה אחד מפורסם גם. שהיה בן קיבוצניק, אבא שלו אנטי כזה שמאלני, לא שומע שום דבר, אוכל חמץ בפסח, הכל, הכל זה, והוא חזר בתשובה, אבא שלו כעס שהוא חזר בתשובה, אבא שלו נפטר, והוא שאל את מישהו לשאול את הרב אלישיב, שהיה כזה יקה כזה, מה צריך לעשות? בהלכה כתוב שרשע אין שיבה ואין קדיש ואין שום דבר. שכתוב אוכלים ושותים ושמחים. זה מה שכתוב בהלכה. עכשיו, וזה ששואל, הוא מחכה להוציא מרב אלישיב תשובה, לא בדיוק, כי זה לא נעים. זה לא נעים להגיד לו, אוכלים ושותים ושמחים על אבא שלך. ורב אלישיב, אז היום הרבנים יותר מקלים, שאין היום אפיקורסים, החזוני שאמר, אין היום אפיקורסים וזה, אבל רב אלישיב היה קצת יקי כזה בעניין. הוא אומר, כתוב בהלכה, אני לא יודע, אני לא מתחכם, בהלכה כתוב, הוא אמר, הוא שמר משהו, הוא אומר, הוא שמר שבת, לא, כשרות, לא. פסח הוא שמע, הוא אכל חמץ. הוא אמר, אוי אכלים ושוי שמים בשמחים. ועכשיו הוא צריך להעביר את התשובה לזה, וזה לא נעים. נכון. זה לא נעים. ואיך כתוב בהווהו על הבריות, צריך לחפש שלא יכילו לשם. זה דברים שזה לא. בקיצור, אז הוא הלך בכוח לחפש, הוא לא אמר, הוא הלך בכוח
אמר, הוא אכל חמץ ופסח, באמת, אמרת לו שאכל חמץ ופסח, באמת, לא אכל מצה? לא, אכל גם מצה בליל הסדר, וגם חמץ, וגם חמץ. אז הוא חזר לרב אליהו, אומר, נכון, אכל חמץ, אבל אכל גם מצה בליל הסדר. אם כן, צריך לשבת שבעה, הכל זה. אם אכל גם פסח, הרי הוא אומר, למה הוא אכל מצה בליל הסדר? בגלל המצווה, מה הוא אוהב? אם הוא אוהב לאכול מצה, הוא יכול לאכול את זה בלילה אחרת. אז הוא מאמין. לקיצור, מישהו בעצם. נו, הסיפור של החזון איש, זה סיפרתי לכם. כן, סיפרתי לכם את זה. על זה שחזר, אחי, חזר בשאלה אחרי השואה, והילדים, והוא הסתבך עם הלב, והלך למות. הילדים הגיעו לחזון איש. נו. סיפרתי לכם את זה. ספר עכשיו. היה יהודי, זה יהודי שמספר את זה, רב מוישה שפירא מחדרה, הוא מקור ראשון, שמעתי את זה ממן, אני שמעתי את זה מהרב לייכטר, שמע את זה מרב מוישה שפירא מחדרה, הוא מקור ראשון, הוא עדיין חי, עדיין יכול להיות, לא יודע, הוא שמע את זה מהבן אדם עצמו, מהבן שלו. מהבן שהיה אצל החזון איש. היה מישהו אצל, בתקופה, אני סיפרתי את זה פעם, כנראה שתזכרו את זה מתי שאני אספר, הרי אני מוכן לזמן לקיים מצוות עשה. אז הוא היה אחד מניצולי שואה שמסכנים שאיבדו את הכל וכבר לא שמרו כלום. הוא גר בחדרה. עכשיו, הוא פתאום, הוא לא שמע שום דבר, לא, כמעט כלום, ופתאום, לא אומר שזה עונש או לא עונש, אני לא נכנס לחשבונות שמיים, הסתבך עם הלב. ואתם יודעים, אז לפני 60 שנה ככה, 60-70 שנה, הלב לא היה משוכלל כמו היום, מי שהסתבך עם הלב זה היה קשה מאוד, היום יש יותר פתרונות. ופעם הוא נכנס לבית חולים במצב קשה, והיה לו שני ילדים חילונים כמובן, והרופא אומר להם, קורא להם, הוא כבר איבד את ההכרה שלו, אומר להם, צר לי להגיד לכם, אני לא אומר כלום, אבל תהיו מוכנים, יש מצב שעושה את זה היום. המצב מדרדר. הם פרצו בבכי, ילדים בגילי 13-14, אבא שלהם ניצול שואה, אדם צעיר, הולך למות. אז היה שם איזה אדם דתי, זה היה בתל השומר, באיזה בית חולים, הוא אמר לי באיזה בית חולים אפילו. והיה איזה בן אדם דתי, איך אומרים, ברגע של אמת. ברגע של אמת, אז שאלו את הדתי, אולי אתה מכיר איזה רב, איזה מישהו? אמר כן, יש איזה אחד בבני ברק, קוראים לו הרב קרליץ. הוא לא רב, לא אדמו"ר, לא ראש ישיבה, יהודי פשוט עשה ספר חזון איש, עם ישראל מאמין בו שיש לו כוח. איפה הוא גר? אמרנו בבני ברק, איפה אנחנו יודעים איפה הוא גר, יש שם את ה... ברחוב חזון איש. כן, ברחוב חזון איש, כן. יש הדירה שלו עדיין עומדת, כן. אנשים באים לראות את זה כל הזמן, יש הדירה של חזון איש. הם לקחו מונית באמצע הלילה, נסעו לחזון איש. שני הילדים? שני הילדים האלה, חילונים. מגיעים בשתיים בלילה, ורואים חושך בפנים, לא נעים להם לדפוק, ישבו בחצר, ופרצו בבכי, התחילו לבכות, אבא שלהם הולך למות היום. החזון איש פתאום החזון איש יוצא אליהם והתחיל להרגיע אותם, משהו מעניין, מה הזכרתי איזה פעם, החזון איש בדרך כלל... מה? לא היו ילדים. לא. החזון איש בדרך כלל לא היה מתנה, בדרך כלל כשאדם חילוני מגיע לאיזה רב, הוא יגיד לו, תתחיל לשמור שבת, תתחיל זה, כי גם זה פשוט עוזר לו לפתור את הבעיה, להביא את הישועה. אתה עוזר לי, אתה מקבל על עצמך משהו, אני יכול לעזור לך יותר. חזון איש היה יכול לעזור בלי זה, והיה לו עניין ומשהו מעניין. פרינציפ לא להתנות. היו באים אנשים חילונים אליו, היה לו פרינציפ, אמר, יכבנית כאן סכר. אני לא סוחר. לא עושה מסחר. מברך. אני לא עושה מסחר. כן, זה מעניין, אבל חזון איש, רוב הרבנים לא עושים ככה. כי כן אומרים, אולי הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אחזק אותו וזה. אני לא מדבר על הרבנים שמבקשים כסף למוסדות. זה כל משהו אחר. אבל סתם ככה לבקש מבן אדם, תתחיל לשמור שבת, תתחיל להניח תפילין. למה לא? החזון איש היה לו עניין, לא. לא משנה. בקיצור, החזון איש שאל אותם, אמר להם ככה, זה ממש סיפור מקורי, אני מספר את זה, אני לא שמעתי, זה רק ממש מקורי. אומר, אני אעשה שינוי שם לאבא שלך, לאבא שלכם, אבל כדי שזה יתפוס, אני צריך לדעת שיש לו איזה זכות. כי הרי לא רצה להגיד להם שיקבלו על עצמה משהו, אם יש לו איזה זכות. הוא שומר משהו? התחיל להגיד, כן, אדם צדיק, אדם טוב ועוזר, כולם אוהבים אותו.
אומר, אני מבין שהוא אדם טוב, אני מדבר ממצוות של התורה. יש לו איזה מצווה של התורה שהוא שומר, ואז החזון איש רוצה לעזור, הוא מנסה להגיד, זה הוא שומר, לא, זה הוא שומר, לא. והוא מחפש בכוח איזה משהו, שבת לא, חג לא, זה לא, זה לא, זה לא. עד שחזון איש הגיע יום כיפור, יום כיפור הוא שומר, ובדי, יום כיפור הולך לבית הכנסת, שם ולא עובד, יפה. אבל אומר החזון איש משהו מעניין, צריך שני מצוות. אז אומר למה? משהו מעניין. כי סיפרתי, אתה זוכר, על פי שניים עדים יקום דבר. הכוונה, העדה שנבראים מהמצוות, המלאכים, הם העדים. אומר, על פי שניים עדים, יקום. אם אני אמצא שני מצוות, הוא יקום. אז יעזור השינוי שם. והוא מחפש עוד משהו, זה לא, זה לא, זה לא. עד שחזון איש בא לו על משהו, כבר עשה לעזור. אומר, הוא שומר את היורצייט של ההורים שלו. בוודאי, ביוטייט של ההורים שלו שנספו בשואה, בא לו בית הכנסת, אומר קדיש. אז אומר, זה כיבוד אבא, מכבדו במותו. אז יש לו שני מצוות. עשה שינוי השם, על פי שניים עדים, יקום. ובירך אותם, אל תבכו, הכל בסדר. חזרו לבית חולים, הרגישו שירד להם אבן מהלב, פתאום האבא שכבר היה בלי הכרה, ישב על המיטה, דיבר איתם, ואומר להם, אני רוצה, לפני שרצו לספר, אני רוצה קודם כל לספר לכם משהו. היה לי, אני כבר הייתי שם. אני אספר לכם משהו. אני הייתי שם, אז ראיתי איזה יהודי מבוגר, ותיאר להם איך החזון איש נראה, והוא, כל הסיפור הזה, על פי שניים עדים, יקום. והוא קם וקם לתחייה. שמעתי את זה מרב לכתו, שמעתי את זה מרב משה שפירא מחדרה, שמעתי את זה מאחד הבנים, מאחד משני האחים. אוקיי, זה לא יודע איך אני הגעתי לזה, טוב. אני אמרתי, לא רציתי להגיד לפני שרבי ירוחם נכנס, עוד שני מהלכים בעניין של קוד תאמר לבית יעקב. קודם כל פשט, בוא נתחיל עם פשט, קשור למה שאמרתי יום שני. יש דרש ויש פשט. קוד תאמר לבית יעקב ותצגד לבני ישראל בדרך הפשט. מדובר על הפרשה של יום המיוחס. פרשת ואתם תהיו לסגולה. פה באמת אין גברים נשים, כולם צריכים לשמוע אותו דבר. אבל בדרך הדרש יש פה שאלה למה, מה זה הלשון הזה? תגיד, מה זה קוד תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל? אז הדרש הזה לא בא להגיד על הפרשה הזאת. בדרך כלל שהרב דורש עם נשים רק תורה שבכתב, ולא דקדוקים, לא תורה שבעל פה, והם לא מחויבים כל מיני מצוות, ולא לדבר בצורה של איומים, גיהנום בעניינים, זה לא עוזר להם, רק עושה את ההפוך. לגברים, אפשר להגיד גיהנום, וכל מיני דברים, דקדוקי מצוות, שאישה לא מחויבת. אבל זה לא כתוב על זה, בדרך הדרש, לומדים את זה בשאר כל התורה כולה. מה שאני אומר זה תמיד, וזה הפשט. לא ראיתי שמישהו אומר את זה, אבל זה הפשט. אבל אם אפשר לתרץ עוד תירוצים, למה לא? אז זה באמת כתוב, מה רציתי להגיד, תנו לי רק לזכר חצי שנייה, לא להפריע לי, כי אני רוצה לזכר משהו שרציתי להגיד לפני שנייה, ושכחתי. אכלתם, ברכתם? כן, כן. קוד תאמר לבית יעקב, ותגד לבני ישראל. לא, יש בהקדמת המלקט של אדמו"ר הזקן, הקדמה של התניא. התניא אומר, התניא אומר שמה שלאנשים מידות הגבורה מה שעוזר להם לקרב אותם ראשית חוכמה לדבר על גיהנום ואיומים ועניינים נשמות של חסד זה עושה רק הפוך רק תמורו כטוב השם ובזה אפשר להבין למה בדורות הקודמים לא היו טיפשים לפני הבעל שם טוב הבעל שם טוב חידש את זה לא איומים דבר יפה דבר אל תספר פה גיהנום. מכאן מוכר שהבעל שם טוב היה ספרדי. נכון, נכון. החסידות זה נוסח ספרד. זה נכון? נכון. לפני הבעל שם טוב היו כן מדברים המגידים. זה היה מרוקאי, תגיד זאת. הוא ירד אל העם. ירד אל העם. לא מרוקאי. אבל... לא מרוקאי, אבל ספרדי... זה לא אומר... זה שהבעל שם טוב היה גדול, עיר וקדיש משמיים אחית, זה לא אומר שלפני הבעל שם טוב היו טיפשים. רק מי שלומד את הקדמת המלקט של התניא מבין את זה. אז היו נשמות של גבורה. זה היה השפה, זה מה שהיה עוזר. אתה אומר לאנשים גיהנום, ראשית חוכמה, זה מה שעוזר. הם קיבלו את התיקון. היום זה נשמות, כנראה זה נשמות של חסד. נשמות של חסד זה לא עובד השפה הזאת. רק תאמור הוא כתוב השם. וזה הרב קוק ותלמודי הבעל שם טוב, כל הצדיקים, אהרון הכהן ואברהם אבינו, קירוב רחוקים בדרך של חסד. תאמור הוא כתוב השם. לתן להם אוכל ודבר יפה, סיפורי צדיקים ומחמאות.
קידוש. לכן, כה תאמר לבית יעקב, אלה כמו נשים, היום כולנו כמו נשים. צריך מחמאות, כה תאמר. פעם שהיו בני ישראל, היה צריך לדבר איתם כבד, דברים הקשים כגידים. ולכן אמרתי באיזה מקום ששאלו אותי, מה היום מתחכמים נגד ההלכה? שלמה המלך וכתוב בשולחן ערוך בגמרא שצריך להרביץ לילדים. היום למדתם את זה מהרחוב, לא להרביץ ולא לצעוק, הכל יפה, זה נגד התורה, שזאת התורה לא תהיה מוחלפת. ואז מה אני עונה להם? זה אנשים קיצוניים שהם לא רוצים להבין עניין. אתה קיבלת מכות. אני אחזיר לו גם. לא, לא קיבלת מכות, כי אבא שלך גם כן היה כזה. גם אתה. בקיצור, שאלה. אני... זה התירוצים, יש 70 תירוצים. אני הייתי פעם במאה שערים. יש 70 תירוצים. זה קצת לא כל כך יפה, אבל הייתי פעם במאה שערים. היה אחד, קצת משוגע, אבל היה משוגע חכם. היו שם כמה קיצונים, הגיע שם איזה חילונית, והתחילו לצעוק לפריצקה וזה. אז הוא ליצן כזה. אומר, נהנית, תיתן גם למישהו אחר ליהנות. היה... אל תגרס אותה. היה רבי שבתא ידולביץ', רבי שבתא ידולביץ', אמר, רב עמרם בלוי, אתה היה באמת צדיק. באמת רב עמרם בלוי היה צדיק. היו, הגיעו אליו אנשים חילונים, שוטרים, אף פעם לא קיבל את כולם בבית, נתן להם לאכול, באמת היה צדיק. אז היה רבי שבתא ידולביץ', מתי שהוא נפטר, אמר, כל השבתות שצעקת שבס, יבואו, לקבל את פניך למעלה בגן עדן. אז ככה אמר שבתי דלויץ', היו ליצנים ברחוב שאמרו, ליצנים תמיד היו, כל הפריצקי שצעק את הפריצקי יבואו לקראת. אבל הוא לא צעק, הוא לא צעק אף פעם, הוא היה באמת אדם, אף פעם לא פגע ביהודי. אבל לא משנה, הוא צעק ענייני, לא אישי, אצלו זה לא היה אישי. כן, אבל זה לא היה אישי, אף פעם לא אישי. בקיצור, לא משנה. אז מה רציתי להגיד? אז באמת, כה תאמר, יש שפה שהיה שייך פעם, אז שזאת התורה לא תהיה מוחלפת. נכון, שזאת התורה לא תהיה מוחלפת. אבל המציאות מתחלפת. עכשיו, כל מציאות יש לו הלכה אחרת. שפעם היינו גברים, זה היה השפה. תקבל שתי סתירות ותבין מה מדברים איתך. זה לא שזה, הם לא היו טיפשים. זה מה שעזר. גם משה רבנו, כשיצאו בני ישראל, אמר לו להכות את הסלע, כי זה עבדים, זה, הם צריכים לראות הכל במוחש. בפעם השנייה, אמר לו, דבר אל הסלע, הם כבר לא אותם אנשים, הם אנשים אחרים, בדרגה אחרת. אז תזכיר לי, אחרי זה מהרבי מרוז'ין משהו. אז בכל מקרה, בפעם השלישית, גלידה, כן? בכל מקרה, על ודיברתם על הסלע גם, אני רוצה להגיד משהו וגם הרבי מרוז'ין, אבל אני רוצה לסיים את העניין הזה. אז באמת יש פה העניין ש... פעם היינו כולנו, היינו, לפחות הגברים, פעם היו בני ישראל. אז זה היה, זה, שלום המלך לא היה טיפש, חזל לא היו טיפשים, זאת ה, ככה מדברים עם גבר. גבר צריך לצעוק עליו לפעמים, והוא מבין את זה. וצריך להעמיד אותו למקום, לפעמים שתי סתירות. היום כולנו בית יעקב, נשים. אישה, יש שפה אחרת, זה לא מדבר השפה הזאת, רק מחמאות. וזה העניין, אז התורה לא השתנתה, אבל המציאות כן השתנתה, וכל מציאות יש לה הלכה אחרת. זה מה שדיברתי בשיעורי חינוך הרבה פעמים, ששאלו אותי על השוק קיצוניים, איך אמרתי, התורה לא משתנת, המציאות משתנת. אוקיי, באמת הרבי מרוז'ין אמר... מה אתה אומר? היום זה עם ישראל ופעם היו בני ישראל? לא, היום זה בית יעקב, אנחנו כמו נשים. נשים צריך לדבר כמו עם אישה, אהבה וזה. זה אותו דבר, כשאנחנו מתנהגים עליהם. אנחנו, הנפש שלנו, אנחנו, יש לנו נפש של אישה. אני אגיד לכם את זה בדרך האמת, אני לא מדבר על הערב, אבל אנחנו, אני ואתה. אני אגיד לכם עוד יותר, כתוב בספרים, זה חידוש שלי. כתוב בספרים, הילקוט שמעוני אומר, אולי הזכרתי את זה פעם, שלמה האישה אינה מחויבת במצוות עשה שהזמן גרמה? בפשטות ידוע כי היא צריכה להיות פנויה לבעלה. אני אספר לכם סיפור שסיפר לי נכד צאצא של רבי שמחה עם זונפלד. סיפר לי את זה. סיפר לי ש... והרב יזכיר לי על הדעת כהן מה שרציתי לצטט מהרב קוק, כי זה משהו מעניין. הוא סיפר לי, הוא סיפר לי ממש בשמות מי הייתה הסבתא רבא, אני כבר לא זוכר אפילו השמות, אני יכול לשאול אותו. היה...
נכדה של רב חיים זוננפלד. והוא היה, והיא התחתנה עם מישהו. רב חיים זוננפלד גר בעיר עתיקה, היה מועל, והיה נכנס לבריתות בשבת גם לעיר החדשה, מהשערים וכל האזור. והיה, ואז היה לו אחד שגר, נכד, שהיא הייתה נכדה, היא התחתנה עם מישהו, אמר לי בדיוק את השמות. הם גרו בשערי חסד ברחביה, ואם היה לו ברית, היה לו שם הזה, הלך דרך ארוכה, אז אחרי זה הלך לעשות קידוש אצל הנכדה שלו. שלא יהיה לו קשה, אלא... ואז הוא הלך, והם חוזרים מהברית, הוא עם הנכד, ואז הנכדה, שהיא הנכדה, באמת היא הייתה הנכדה, ואז הם רואים שהיא עומדת בזה ומתפללת. 18 עמידה. אחרי שהיא אמרה את העמידה, אומר לה רב חיים זוננפלד, בעלך, מי אמר לך להתפלל? את צריכה להכין את האוכל לבעלך. קידוש. אומר, עכשיו אני אעניש אותך, הפעם אני לא עושה קידוש אצלך, אני יכול לחכות עוד שעה. אני יכול לעשות, מי בא לכבד אותך? הפעם שהתנהגת לא בסדר, אני לא אכבד אותך. שתלמדי. את צריכה, זה לא עניין, את לא צריכה, את צריכה לראות שהבעלך לא יחסר לו כלום. באמת, הזמן רוצה לא משנה. אז ככה זה היה השיטה פעם. אז מה שאני רוצה להגיד, אז כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. אז, אז בעיקרון, למה אישה לא מחויבת במצוות עשה שהזמן גרמה? שתהיה פנויה לבעלה. אבל הילקוט שמעוני, אני לא ראיתי את זה בפנים, זה מישהו אמר לי את זה, לא כתוב ככה. הוא אומר כי נשים אין להם בהירה. לא אמרתי את זה מזמן. בהירה. בהירה. אין להם בחירה. וככה הוא אומר, ולכן אי אפשר להקשות עליהם. הוא אומר, אין להם יצא טוב. הוא אומר, ולא, וסעדו ליבכם. למה לבבכם אמר רבי חמה? לבבכם אין כתיב כאן אלא ליבכם. מה גיד, אומר רשי, שאין יצר הרע שולט במלאכים. אוקיי. למה כתוב שאל הרב מסתנו ולא תטור אחרי לבבכם? אם לבב זה גם יצא טוב, אז למה זה ולא תטור אחרי לבבכם? אומר הרב מסתנו, לפעמים הוא בא היצרה בלבוש של יצא טוב, הוא בא בשם הדת. אז ולא תטור אחרי לבבכם, כל הרגשות, אפילו רגשות טובות, אבל זה לא בתיאום עם השולחן ערוך. עכשיו, אומר הילקוט שמעוני, כתוב וחנה מדברת על ליבה. למה לא כתוב על לבבה? אומר כי אישה יש לה רק לב אחד, רק יצרה. אין לה יצא טוב, ולכן קשה לה, היא לא אשמה, מסכנה, ולכן אי אפשר להכביד עליה ופטרו אותה ממצוות עשה שהזמן גרמה. היא לא אשמה. רואים בתורה בכל המלחמות, בדרך כלל במלחמות, לא היו הורגים נשים מהצד של האויב. רק במדיין, שיש... האישה לא אשמה כל כך. בפרט פעם שהאישה באמת לא הייתה אשמה. אמרו לה מה לעשות, מי שאל אותה מה לעשות, כן. מואבי ולא מואבי. אני הכרתי בן אדם מבודפסט, יהודי מהדור הקודם. הוא נפטר, יהודי נחמד, אבל תמים בראש המורוקאי, בודפסט ככה. הוא נפטר, הילדים אומרים לו, אמא רצתה, נקבר. והוא רוצה לקרוא אותה בר המנוחות. אומרים לו, אמא רצתה בפירוש, אמרה לנו, היא רוצה בר הזיתים. מי שאל אותה? ולא התייחס אליהם אפילו, קבר אותה, והם לא רצו להרחיב איתו, קבר אותה בהר המנוחות, וזה, מי שאל אותה? וזהו, מי שאל אותה ונגמר הסיפור. זה היה פעם. אוקיי, אוקיי, אני לא אומר שזה נכון, אני רק מספר סיפור. עד ללילה הראשון שהתאבו לו בחלום. לא, הם לא מאמינים בחלום. הטילי הספרדי, אתה תשמע תמיד, אבא שלי, סבא שלי בא אליי בחלום. אשכנזי, אתה אף פעם, גם יש לו חלום לפעמים, הוא יגיד, אני חלמתי. הוא לא מאמין שזה חלום אמיתי, אני חלמתי. לא תשמע משפט כזה, אבא שלי בא אליי בחלום. אף פעם לא תשמע את זה. אז מקובל בבית של אשתי, ברוסיה, שהסבתא שלה הייתה אומרת לה, את חולמת חלום? לא מספרים אותו עד שיעבור הצהריים. עבר הצהריים, את יכולה לספר אותו. שתראי, זה באמת אמיתי. בבוקר זה כבר נותן לו תוקף. תמריא איתו, תמיד איתו. גם לא מספרים למישהו זה, אוקיי. רק לקרוב ביותר. כן. באמת לא למדו ראשית חוכמה בשנים האחרונות, הרבה רבנים אמרו זה לא בשביל היום, זה מלחיץ את האנשים, זה לא השפה היום. יש הרבה סיפורים על זה שאני רוצה להיכנס לזה. אנשים מתפללות היום. נכון. יש הרבה שאמרו לא ללמוד ראשית חוכמה, כי אנשים השתגעו מזה, נכנסים ללחץ, אנחנו חולי נפש, אנחנו היום, אנחנו נשים, אין לנו כוחות בשביל זה. אנחנו היום תאמו וראו כטוב השם, נדבר יפה וזהו.
מקודם אמרת רב שפטו לדלביץ, מה בדיוק הוא אמר? לא הבנתי. הוא אמר שהשבתות יבואו לקבל את פניך, שבתות שצעקת שבס, אז הליצנים אמרו משהו אחר. הבנתי. עכשיו אמרת שם הרב קוק רצית להגיד. הרב קוק, אני ברוך שכיוונתי, אחד ששומע שיעורים שלי בגייצד, התקשר אליי, אומר לי, אני אגיד לך משהו, אני אמרתי את זה, אומר הרב קוק כותב את זה בדת כהן, סימן פי בהלכות נידה, שאלות ותשובות, וכותב את זה בכיסלב תבריש צדיקי, שזה השנה האחרונה שלו. ממש אני אמרתי את זה כל השנים. על הקושיה שהזכרתי, לא אמרתי את זה בדיוק פה, אבל הבאתי את זה, שלמה קושיית המגן אברהם, איך זמן מתן תורתנו בבב סיוון, מתי שאנחנו יודעים כמו רבי יוסי שמתן תורה היה בזין סיוון. אמרתי כל השנים, והוא אומר ממש המילים האלה. יש מתן תורה, יש קבלת התורה. מתן תורה זה מצד הקדוש ברוך הוא. קבלת התורה זה מצידנו. ואף סיוון הקדוש ברוך היה מוכן לתת את התורה. משה רבנו אמר, תחכה, בסדר, הקדוש ברוך הוא כיבד אותו. אבל אנחנו מצידנו, הקדוש ברוך הוא מצידו היה מוכן. משה רבנו אומר, הם לא מוכנים עדיין, אתה מוכן, אבל הם לא מוכנים עדיין. בואו נדחה את זה עוד איזה יום. ולכן, קבלת התורה זה אנחנו לא היינו מוכנים, זה באמת זין סיוון. מתן זה הקדוש ברוך הוא מצידו. ולכן באמת הוא אומר מה שגם אמרתי אחרי זה, שמה שהקדוש ברוך הוא רצה לעשות זה נצחי. זה נשאר נצחי, וכל שנה בבב סיוון זמן מתן תורתנו. ברוך שכיוונתי לדתו הגדולה. ואוקיי, אז פה כתוב על ה... אז זה הפשט בעניין כה תאמר לבית יעקב את הגד בני ישראל, ועוד דבר מה שאמרתי, ואני חושב שהרב מסתמא גם אומר את זה. אני חושב. פה כתוב, ושמרתם את בריתי. אחד הדברים, ועתה אם שמוע, תשמעו בקולי, ושמרתם את בריתי. שמירת הברית לגבר ולאישה זה לא אותו משמעות. האישה הולכת צנוע, וכל... אין אצלה זרע לבטלה ודברים, אין לה ניסיונות של הגבר, זה לא, יש לה גם כן ניסיונות. הגבר זה כל רגע רק זרע לבטלה, זה כבר השם ישמור ויציל. ומי גורם לזרע בטלה? מה? מי גורם לזרע בטלה? נכון, אוקיי, בסדר. אתה צודק, אתה צודק. בוא לא נקטרג, אבל אתה צודק. מה זאת אומרת לקטרג? אתה צודק, לא, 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 אני אומר, אני לא אקטרג, אתה בסדר. אני לא רוצה לקטרג, אתה צודק, אתה צודק. אתה אומר דבר צודק, אני לא רוצה שישמעו את זה שם. אתה צודק? כמחק דשובה. לא לשמוע, לא, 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 הוא לא אמר, הוא לא התכוון לזה. איך אומרת אשתי כזאת, תמיד קנאית, ככה היא אומרת, אומרת, ככה, הן מתלבשות ככה, ואחרי זה אומרים, אינסו אותי, אינסו אותי. בוודאי, הוא צודק, הוא צודק. אבל לא משנה, במציאות, אין אצלה דברים מה שיש אצל הגבר. אני לא אומר שמי שהשם אצל הגבר זה היא בהרבה מקרים, נכון, צודק. לכן, מי שיודע, יודע, בלוויה, כן. יש תלמידי אגרה, מה שהכניסו, חברת פרושים. היה פה בממשלה יהודי אחד צדיק שקראו לו מנחם בגין, זכרונו לברכה. באמת צדיק. והוא אמר, רוצה להיקבר כמו יהודי פשוט, בלי טקס, ליד... חברה קדישה, פרושים בירושלים, יקברו אותו בהר הזיתים. ליד מנחם, ליד שתי הרוגי מלכות. נכון. שניים שהייתה מהרוגי מלכות. נכון. והוא, לזכותו, הוא היה באמת צדיק. הרזני ו... כן. הוא ואשתו אליזה, אישה צדקנית, שמרה תרת המשפחה, והוא, בפרט בשנים האחרונות, ותמיד היהודי מאמין ומשתדל תמיד להיות טוב, ורצה רק לעזור. הוא נתן גם לציבור החרדי שאלו שלא, לא בדיוק כסף, תיקחו כסף, היום רוצים לעקור מה שהוא עשה. היה באמת צדיק ובאמת שבאו להפגין כאילו כי נפלו במלחמה בגללך. מישהו אחר אומר, אז מה? בגללי, בגללי. הוא לקח איזה אישי, נכנס למשבר, באמת יהודי צדיק, זכרונו לברכה. מה אני רוצה להגיד? מה רציתי להגיד? כן, אז אני אומר חבר'ה קדיש הפרושים מירושלים. חבר'ה קדיש הפרושים מירושלים עשו את זה תלמידי אגרה. שהגיעו הכל לפי הקבלה ולפי הזה, כל התקנות שלהם לפי הקבלה. כן. אחד הדברים שגבר לא מלווה את ההורים הילדים שלו. הילדים לא מלווים. ילדים? ילדים. בנים, בנות בנים, כן. כן. בנים לא מלווים את ההורים שלהם. למה? כי כתוב בזוהר הקדוש שמי שמוציא זרע לבטלה, לא צריך לה איזה אשת איש או איזה שיקצה, איזה גויה. מספיק זרע לבטלה, בדיוק מספיק. נולדים איזה משחיתים, הם כמו ילדים שלו. ושהוא נפטר מן העולם, הם אומרים, תפרנס אותנו, מה אתה הולך פה? ואז הוא לא יכול, מה יכול, הם מתחילים לעשות הצרות, מלאכי חבלה.
ולכן הם אמרו, יש כזה זר, הגבאי אומר אחרי שגומרים את הספדים והכל, ומתחילים לצאת ללוויה, ילדים לא מלווים. וככה יודעים, אתה שמעת על זה פעם? בחבר קדישה. אז בחבר קדישה, אחרי שבירושלים, אחרי שמסיימים את הטקס של הלוויה, מתחילים לצאת, אתם יודעים, ירושלים הולכים ברגל, כמו המקורי, ואבא שלי גם כן אמר ללכת ברגל, והלכו, היום זה כבר כמעט לא מקובל, אבל... ואז הגבאי של החבר קדישה אומר, ילודי, ילדים לא מלווים. ואז שהם ישמעו, הם יברחו. יברחו, ילדים לא מלווים, אין לך מה לעשות פה, לך, פה אין ילדים פה. אני לא אומר שבשביל זה אפשר כבר להוציא זרע למטלה והכל בסדר, זה עדיין לא, אבל זה עוזר קצת, זה עוזר קצת. בקיצור, מה, אז, אבל, אמא, זה אם האבא נפטר. כן. אבל אם האמא נפטרה, אין בעיה. הילדים אחים? כן, כן, זה רק אצל האבא. מעניין. רק אם האבא נפטר, אם האמא נפטרה, זה לא בעיה. כי אין זרע לבטלה, אין כזה דבר. אין כזה דבר אצל האישה. לא יודע, לא הלכנו. לא, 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 אצל האמא כן הולכים. אני הייתי בהרבה לוויות של חבר'ה קדישה פרושים, רק אצל אבא. חסידים. אצל אמא, כן, כולם אותו דבר. גם החסידים. זה בא מחבר'ה קדישה פרושים, זה רעיון שלהם, הם הכניסו את זה, תמידי הגרע. זה רק הרעיון, מי שלא יודע, לא יודע. הרעיון זה רק אצל אבא ולא אצל אמא. אז מה אני אומר בעניין הזה, אפשר להבין, ושמרתם את בריתי. אותם מילים ושמרתם את בריתי שזה הכנה למתן תורה קדושת הברית אצל הגבר יש לזה משמעות אחרת דברים קשים כגידים אם אתה תסתכל איפה שלא צריך אם תדבר ניבול פה אם תחשוב מה שלא צריך אתה יכול להגיע לבעיות רציניות וזה באמת ושמרתם את בריתי שאומרים את זה לגבר זה משמעות רצינית אבל אותם מילים שאומרים את זה לאישה אם היא הולכת צנוע והכל הכל בסדר היא לא יכולה להגיע לדברים כאלה הדבר שהזוהר הקדוש אומר הזה אין לו תשובה. אז הספרים אומרים, הכל אפשר לתקן. זה אבל לא משנה. אבל בכל מקרה זה לא כזה פשוט לתקן את זה. אצל האישה זה לא שייך. אתם ראיתם אשר עשיתי למצרים ועשה אתכם על כנפי נשרים, אומר רש"י, אתם ראיתם לא מסורתי בידכם, אלא בדברים שגידו לכם, לא בעדים אני מעיד עליכם, אלא אתם ראיתם. זה מה שאמרתי, שמדור דייה אנחנו כבר, יש לנו תירוץ. אוקיי, לא ראינו, אנחנו צריכים להאמין, בסדר. אבל דור דייה שראו, התביעה הייתה הרבה יותר. אתם ראיתם מה שעשיתי למצרים, על כמה עבירות אומר רש"י שהיו חייבים לי קודם שנזרקו לכם, לא נפרט ממילא לאתכם. המצרים, עבירה היחידה שהיה להם היה מה שעשו לנו? היה להם גם ככה מלא עבירות בלי עם ישראל. הם היו בתומה, בעבודה זרה, גילוי עריות, בחוקות התועבות, בכל מיני לכלוך בעולם. ולא הנשתי אותם. אבל שהתחילו עם הילדים שלי, אז אני אראה לכם מה זה. אז אתם רואים איך אני אוהב אתכם? ועשה אתכם, זה, מה זה ועשה אתכם, אומר רש"י, זה היום שבאו ישראל לרמסס, שהיו ישראל מפוזרים בכל ארץ גושן. ולשעה קלה בשניות, כשבאו לישא ולצאת, נקפצו בקפיצת הדרך, בקפיצת הדרך נקפצו כולם לרמסס. ואונקלוס תרגם זה ועשה אתכם, זה היה נס. בתרגום יונתן כתוב משהו מאוד מעניין. בתרגום יונתן כתוב שוועשה אתכם על כנפי נשרים שהקדוש ברוך הוא, אתה מכיר את זה רבי רוחם? הקדוש ברוך הוא לקח אותנו בליל הסדר בהר הבית בירושלים אז פה הרב מסתו משתמש בכל הדברים העניינים שלו למה החזיר אותם? כי היה לפני הזמן היה לפני הזמן הוא אצלו כל הדברים הוא, רואה, הוא אמר איפה שפותח ספר הוא רואה את הדברים האלה אז מישהו שאל אותו מי שפתח לו ספר תהילים. אני שלום וכי אדבר אמה למלחמה. איך אתה רואה פה הדברים שלך שצריך הקנאות? אמר, ישר, אמר, אני שלום, אמר, כי אדבר בדלת לשונות. אם אני רוצה לחיות בשלום, להיות טוב עם כל אחד, צריך לדבר עם כל אחד משהו אחר. כי משמש בדלת לשונות. אמה, אתה כותב את זה אמה גם מהצד הזה וגם מהצד השני. מלחמה צריך להיות עקבי. אוקיי, בכל מקרה, היה סיפור, הרב מסטנר עם האחיין שלו, הרב מקלויזנבורג, זה היה באמריקה. בסוף, מסי שטן הפריד ביניהם. מה היה? היה איזה מגבית של צלים, מוסדות צלים באמריקה. הרב מסטנר אמר וניצל את ההזדמנות, את הבמה, לדבר על השלוש שבועות נגד מדינת ישראל. אז היה מצטט על הבני אפרים, שיצאו 30 שנה לפני הזמן. אז כבר דיברנו עם ראש ישיבה רבי ירוחם, שבפשטות, זה חז"ל באמת אומרים ככה, אבל בפשטות בתנ"ך זה לא נראה ככה, אוקיי? אנחנו כבר דיברנו על זה. בכל מקרה הוא היה מצטט את זה, שיצאו לפני הזמן. ואז אחרי זה דיבר האחיין של הרב מקלויזנבורג,
אתה יודע אם זה הרב מקלויזנבורג, או הרב מצאנס בנתניה, זכרונו לברכה, הוא היה אחיין שלו, גם משפחה שלו וגם חתן אחיו. אז הוא אמר, ואני חושב, אמר זה בהומור קצת, אבל אמר, אני חושב משהו אחר, שנפטרו מכיוון שיצאו והשאירו את עם ישראל לבד שם. ואז הרב מספר התחיל לצעוק כפירה, כפירה, ואז נהיה מלחמה. אוקיי, בכל מקרה, אז רש"י, ואונקלוס תרגם בעשה מלשון נסיעה, כמו ועשיע אתכם, והתלית יתכון, תיקן את הדיבור דרך כבוד למעלה, לא מתאים להגיד על הקדוש ברוך הוא, ועשה אתכם, כאילו, כמו זה, אז אמר אמר את זה מלשון נסיעה. אז מה זה ועשה אתכם על כנפי נשרים? אומר רש"י, כנשר הנושא גוזליו על כנפיו, שכל שאר העופות שהם עפים, נותנים את בניהם בין רגליהם. למה? לפי שמתיירין הם מפחדים מהעוף אחר שפורח על גביהם. אבל הנשר הזה שהוא חזק אינו מתיירא, הוא גבוה, אינו מתיירא מן עופות, כי הוא יותר גבוה מכל העופות, אלא מן האדם שמה יזרוק בו חץ. לפי שאין עוף פורח על גביו, הוא הכי גבוה. לקח איפה שם אותו נותנו על כנפיו. אומר מוטב ייכנס החץ בי ולא בבני. אף אני עשיתי כן. בקריאת ים סוף, וישא מלאך אלוקים ויבוא במחנה מצרים, והיו מצרים זורקים חיצים ובליסטראות והענן מקבלם. הענן כביכול הקדוש אומר שייכנס בי. אבל מה זה ייכנס בי? זה באמת ייכנס בי? מה זה נכנס? מישהו יכול לפגוע בקדוש ברוך הוא? מה זה ייכנס בי? הדבר הוא, אני אסיים את זה, זה דבר מאוד פשוט. כשאדם עושה מצוות והוא עדיין לא בקדושה, אז ולרשע אומר, אלוקים, מה לך לספר חוקי, כתוב בזוהר, והרמב״ם אומר את זה, שזה חס ושלום, לא מקבלים את זה למעלה, הולך לסטרא אחרא, וזה כאילו עושה רע לקדוש ברוך הוא. מי ביקש זאת מאתכם? רמוס חצריי, זה הולך לסטרא אחרא. עדיף לפעמים שאל תעשה שום מצוות. אבל לא אומרים ככה. רק ולרשע, לרשע שמאלני שלא מאמין בכלום, אבל אחד שמאמין, גם אם הוא נכשל ולא שומר, לא אומרים לו ככה. לא משנה שילך לסטרא אחרא, ואחרי זה יעלו את זה. אז אפילו הקדוש ברוך הוא מוכן לסבול, תעשה מצוות שילך לסטרא אחרא, שאני אסבול, אבל המאור שבמחזרנו למוטב. הקדוש ברוך הוא מוכן לסבול בשבילנו, העיקר שאנחנו נחזור בתשובה. אז אמרת שתגיד משהו לגבי משה רבנו לפעם הראשונה, עיקר. כן, הרבי מרוז'ין אמר, כתוב, בזה אני אסיים, כתוב ככה, קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. עכשיו זה הזיווג שלנו עם הקדוש ברוך הוא, כן? כן. כקריאת ים סוף. מה זה כקריאת ים סוף? מה הקשר? אמר ככה, בקריאת ים סוף הרי מה זה קשה? אז השם עשה תנאי במעשה בראשית שייבקע. אז באמת בגמרא שלנו כתוב, קשה זיווגו זה רק בזיווג שני. אבל יש, מה זה זיווג שני? יש הרי הקדוש והיבת, דברים שאני לא רוצה להיכנס לזה. אבל במדרשים ובזוהר הקדוש, וכנראה גם הרבי מרוז'ין ועוד צדיקים, מבינים שזה לא סתירה. גם אם, כי בגמרא רואים איך יכול להיות קשה. אם 40 יום קודם יצירת הבלת כבר יש הכרזה, ואיך יכול להיות קשה? לכן אומר כאן, לשנות את הטבע. אוקיי, אז לא צריך לשנות את הטבע. אז כאן בזיווג ראשון, כאן בזיווג שני. אבל אין כנראה המדרשים בזוהר הרבי מרוז'ין ועוד מבינים שזה לא סתירה. גם אם יש הכרזה, עדיין זה קשה. אז גם בזיווג ראשון זה קשה. אז אומר הרבי מרוז'ין, למה זה קשה? הרי באמת יש הכרזה, הכל צריך לעבוד לפי התוכנית. כן. מה? לפי המעשים שלו, אם הוא לא מקבל את זה. אז הוא אומר, כן. הגמרא אומרת, כאן מזווגים לפי מעשיו, זה רק בזיווג שני. אבל אם אנחנו אומרים שגם בזיווג ראשון, אז אומר כך, נכון. אומר בקריאת ים סוף, מה היה הקושי? הרי זה התנאי במעשה בראשית. נכון. אומר הקושי הוא, הקדוש ברוך הוא הראה לים, לשרו של הים, עם ישראל, קודש קודשים, והוא צריך להיבקע. פתאום הורי אנשים של השם ישמור ויציל, ממתת שרי תומה, זה לא האנשים האלה. זה לא האנשים האלה, לא מהאנשים האלה מדברים. לא דיברנו עליהם. לכן זה היה קשה. לכן זה קריאת ים סוף, אומר הרבי מרוז'ין, אותו דבר הזיווק. הראו לכלה למעלה איזה בחור צדיק. פתאום היא רואה איזה בחור כזה, חפיף כזה. לא על הבחור הזה דיברנו, רבי אברהם. לא מהבחור הזה דיברו, לא דיברו על הבחור הזה. אותו דבר אומר, קשה פרנסתו של אדם כקריאת ים סוף. אומר, למה זה קשה? ובראש שנה הוא עומד ככה עם הטלית, מתפלל, וגוזרים פרנסה. פתאום הפרנסה צריכה להגיע, זה לא אותו בן אדם. זה לא אותו בן אדם של ראש השנה.
ולכן זה קשה. זה הרבי מרוז'ין. אוקיי, אני אסיים פה עוד משהו, יש לנו עוד איזה שתי דקות. ואתה, אם אתה תקבלו עליכם, יערב לכם מכאן ואילך. כל התחלות קשות. אומר רש"י, הקושי זה רק לקבל. להחליט בראש, אני הולך להיות אדם דתי. וגם הדתיים צריכים להחליט שהם חוזרים בתשובה. אחרי שקיבלת, כל התחלות, מכאן ואילך יערב לכם. שקיבלת, החלטת בראש, אחרי זה לא קשה. התזוזה הראשונה. אחרי זה מתגלגל. אמרו לי, אני דיברתי עם איזה מישהו, אחד הילדים שלי, לא משנה. יותר מאחד מהילדים שלי. ברוך השם, הרבנית הצודקת. איזה זכות להיות עם הלך. אני מקנה בעולם הבא שלך. שיעזור עוד 120 שיהיה לכם גפן, גזום פעם עשה מחר. אמן, יופי. השיר תשיר, אורך ימים אז ביהו והרהו תשובתי, אורך ימים אז ביהו והרהו תשובתי, אורך ימים אז ביהו והרהו תשובתי. חג שמח, כל הישועות. חג שמח. כל הישועות. איפה אנחנו עכשיו? אז אנחנו עוד שתי דקות? יש לך. כן, יש, עד מתי? חמש דקות, זהו, לא נוותר על דקה. אז מה כתוב פה? אתה היית באמצע מה? ילדים שלי, אני מספר את זה דוגרי, שלא שמרו בדיוק שבת, ברוך השם, השם הזה. דוגרי, הגיע מישהו לסטייפה לו, מישהו רוצה לשאול אותך דוגרי, יש לך רוח הקודש או לא? הוא לא יודע ערבית, הוא שואל אותו מה זה דוגרי, הוא אומר לו יאני בפנים. לקח מקל, אני אתן לך בדוגרי שלך. ואז אני שאל אתם דוגרי. ברוך השם שהתחילו לשמור שבת, השם יעזור. זה כמה ילדים שלי שלא. אז אני שאל אתם אחרי תקופה, זה קשה? אנחנו לא מאמינים שפעם לא שמענו שבת. מה זה, אנחנו יהודים. מה זה יהודי לא שומר שבת? זה הכל בראש, צריך להחליט. אני יהודי, ויש איזה מינימום. טוב, אז אני לא רבי שמעון בר יוחאי, יש איזה מינימום. השמרתם את בריתי שאחרות עמכם על שמירת התורה. סגולה, אוצר, חביב כמו סגולת מלאכים, כלי יקב ונים תבות ומלאכים גולים. אם ככה, אתם תהיו לי סגולה משור עמוד. ולא תאמרו, אומר רש"י, ולא תאמרו אתם לבדכם שלי ואין לי אחרים עמכם. מה, יש לי עוד שתי חיבתכם ניכרת, כי לי כל הארץ מביניי ולפניי לי כלום. אומר רש"י ככה, הקדוש ברוך הוא אומר, והייתם לי סגולה, זה יום המיוחס, והייתם לי סגולה מכל העמים. בוודאי, כי אין לך כלום, רק עם ישראל. מה, לא, כי לי כל הארץ. כל הארץ יש לי, ואני לא צריך את אף אחד, בשבילי כלום. אני צריך רק עם ישראל אני צריך. זה לא שחסר לי משהו, אני רוצה רק אתכם אני צריך. באמת מעניין שהקדוש ברוך הוא הגיע, לשאול, הוא שאל את ה... הוא לא דיבר עם כל הערבי ברחוב כמובן, הוא שאל את השרים של מעלה. שאל את השר של הישמעאלים, השר של זה, וכל אחד שאל מה כתוב, אתה מכיר, אמר זה לא תגנוב, זה לא תרצח. זה בכלל קושיה. כי כל הדברים האלה זה מצוות שכליות שגם בנוח מחויב. גם גוי אסור לו לגנוב, אסור לו לרצוח, אסור לאשת איש. למה הקדוש ברוך הוא אומר להם דברים שבלאו הכי הם מחויבים? העניין הוא, מי ששואל מה כתוב, אני לא צריך אותך. הוא בכוונה אומר להם, הוא מכיר את החולשה שלו, אומר לו דווקא כדי שלא יקבל כאן, אני לא צריך אותך. מי שישאל אותי מה כמלוא, לא תודה רבה, לא צריך שום דבר. הוא בא לעם ישראל, מה שואל אותם? לא שואלים מה כתוב, נעשה ונשמע. זה המעלה שלנו. אז אני אומר... כמו שאומרים על אלה שיורדים מהארץ. אני הולך לחוץ לארץ, זה לא אתה יורד, הארץ מקיאה אותך. הארץ מקיאה אותך. אז מה אני רוצה להגיד? כשאדם בא, כשאדם אומר, אני לא שומר זה, אני לא התחברתי למצווה הזאת. אז מה אתה יותר מגוי? גם הגוי אהב לשבת בסוכה ולהניח תפילין ולקרוא מגילת אסתר ולהגיד הלל בחנוכה, זה מאוד נעים. על לגנוב, זה קשה לו. יש לי דבר אחד שקשה לו. לזה קשה לא לגנוב, לזה קשה לא לנוף, וזה קשה לא לרצוח. כל אחד בזה שלו. אז זה לא מעניין אותי. מי שלא מוכן הכל, נכשל זה משהו אחר. אבל לפחות להיות מוכנים, לא לעשות משטויות אידיאולוגיה, להיות מוכנים לעשות הכל. נכשלים, אנחנו בני אדם, הכל בסדר. אבל אל תעשה משטויות אידיאולוגיה, זה הדבר הזה ספציפי, אני לא מתחבר לזה. אין כזה דבר. יהודי צריך, היד צריך להיות לשמור את הכל. בסדר, בינתיים, אבל לא לעשות מזה אידיאולוגיה, לא רוצה להגיד פה דברים כאלה, ימנים ושמאלנים, אבל כל עם, ועמך כולם צדיקים, לא לעשות משטויות אידיאולוגיה.
לעשות כל דבר, לפחות להאמין, לפחות תדע שאתה לא בסדר, אל תעשה אידיאולוגיה מזה. השם יעזור, עליון שבאמת נזכה לקבל את התורה בשמחה, ולפחות להאמין, ולתקן, והכל בדרך הטובה, השם יעזור לנו שנזכה לכל הישועות. אמן, כל הישועות.